כלומר, זה אח שלי 80 שנה, נשמה. את לא בת 80. היא מכירה אותי. השכרה, אני כפרה, זה המשפחה, מה זה האח הגדול שלי? מה העניינים? מה קורה שרה? את הולכת ונעלמת, שרה. כן, כפרה עליה. תגידי, חיים בלב אהבה. קיבלת? ראית בהוראות? הוא רשם בכתב יד. אבל על קופסה אחת, כי לא היו מדבקות. למה רופא לא דיבר איתי? איזה רופא? ידבר איתך היום. נארגן אותו. אל תדאג. תמשיך מזוזות. היא באה, היא עושה רעש. אני רק הולכת לגברים. אני לא אוהבת נשים, אני אוהבת גברים. להגדיל את ה... הוא לא בפוקוס. רגע, שנייה, שרה. אני לא תעלף הגדול הזה. ומי עוד? רגע. מה עם מושי? למה את לא אומרת לשלום? הבנות אחר כך. שלום לך. הקטנה שלי. אותה אני לא מכירה. מי זה? זה המחליף של ליאור שאמרתי לך. שלום. מותר, לא משתכים. חוזרים על הרצה. אי אפשר, שקט בבית העלמין, לא טוב. שרית הגיעה עם שקט. כל העובדים שלי רואים את הטיקטוק שלכם, דרובה. מה שמת? תן לי, שמתי לך עוד.